שלום עליכם דרגי דרוזיה, אייה בחצל סיבוניה פגברית, האות האוטשין וז'נה אשכולה, כתורי פרשלי נשי פרדקי, נחדיה סורק לד בפוסטניה סיני. אשכולה כתורי היו לה עצה אקטואלנאי, וז אי וז'נאי עיד לנס דלקשת ואת נס פסיבוניה שנידן. אייה ימי וידוא היסטוריה כתורי בלה סביאזנה, איסניבסנאי חלב, כתורסיה וישני אבי ספצ'בל אי מנשי פרדקי, איפשצ'ניה סורק לד נחדיאף פוסטייניה סיני. מיני הברשיים ונימניה נמוז'נה נזבה את אי צ'ודה, כקסמי דלינה אי צ'ודה והיסטוריה עברי סכבן ארוד. צ'ודה כתורד לילס סורק לד פטריאט, ניאדנה צ'ודה דא גדול גן נדלילס. דאז'ה תקי צ'ודס כקדבוגרס דליל, כרס נאמוריה נדבית שסטי ודיבית נכ צ'ודס, נועני הימליק כקויטה פרידילו� מגברים אצ'ודה כתורדליל אסורקלד. נסה ממתיא להתעניין בלה צ'ודה רדית צ'ודה. את הבלעות שאין וז'ני פטגתובקה נשך פרדקה כנובוי ז'יזן וז'פסטרנו יזרעאל. שתוזה פטגתובקה. פטגתובת אים נג'יזן כתורווה סנובה לז'יט פולני ורה וורנסת היא פלגצה נפסי וישנבה. כך שתומן מושדה Есть только сегодня. На завтра нельзя было его оставить. А если люди переживали, что будет завтра, вот сегодня нас Бог обеспечивал. Сказали Моше, вот и слова Всевышнего, тот же Бог, который обеспечивал тебя сегодня, Аман, ты можешь на нем полагаться, что он будет обеспечивать тебя и на завтра, Аман. Эта история с Аман упоминается в третьей главе книги Дворин, глава Эйкев которые мы будем читать в Тора на этой шаббат. И поэтому давайте поговорим несколько слов, связанные с этой очень важной школой, которую прошли наши предки сейчас, и, как я уже сказал, очень актуальная школа для каждого от нас и по сегодняшней по сегодняшний день и в нашей современной жизни. В Талмуде в Том Юма, в Талмуде, в Том Юма, 75-й 75 лист, говорят мудрецы так, שתו נפסיה עברי פלוצ'לי אתתמן נא דינקה ואיור אבין. בילי רזניצה, תלמוד גברית הכצדיקים ירד על פתח בתיהם. צדיקים פרוודניקי הניטול כעת קרילי דבר, איך דום, איך שתיור, אי נשלי מן. נינדה בלכדית, איסקה תקופית, סרזו נשלי. בינונים יצאו וליקטו. בינונים את הזנת של שרדני. עוני גרשניק, אי עוני צדיק. קק און דולג' קקוי טרוד, עמו נדבל אף קלדווית, דות תבושתום פלות שלמן, נדבל פרוסטה וחדית, עסקת ניה דליקו אינה שול, נו אתאוז'ניה בלבוז לדבר, נדבל עקודת האיטי. נו רשעים, גרשניקי, אתניך פטרי בבלאז בלשי רבותא, הנדז'ניה פרוסטה בלייה פחדית, בסייה הטריטוריה עברי אסקבה היא סברת סברה את נמנושקתם נמלושקתם פקע פסבירה לי אתו היא נהיה פחדים מהי קליט שסבקה תורס אסטבליית בוכנקה מן. קקדם ידומי מה בטא? ומשה בסיביאס כזה טק נו כניש נאון פראבדניק פטא מובוגה אתנסיל סכנימו אתנסיל סכנימו סלובוביו אם אוננה בלטרודיצה אונת נתקריל דבר וישל איזדומה אינשו על סבוי חלב גירשניקי אני נזס לוז'ה ותקעת נשניה אם נדה בלחדית, דם דליקו סברת את הטמן. נו יש עוד שין אינטרסני סלווה ספסים דרוגוי פתחוד כתוי סטטוס. אקבוז דיס רייט שדיות כתוב דיס נזבה עץ הצדיק פראבדניק כתוב דיסס לוז'יל שטומאן בודד לז'ית פרמה ווזלי ודבר. אי תקתור נזבה עץ הגרשניקי כתוב דז'נבל דליקו חדית שטובי סברת טמן מנחוד עם עוד שין אורגינללי פתחוד, איב בסיידל ובאריסקי רבה, כתור אונס קזל, איב שבת גלבה דברים, סיים דיסת שטביעות תיגוד, מנוגלת נזת. ירבה תקדס קזלתק, כתור איב לה עץ הפרוודניק, פראבדניק, איב לה עץ הגרשניק, רצ'ני אינטקלסיטס כפווידניאת של אבקה, אתה אומר שאתה און פראבדניק, און רליגיוזני עברי, און מוליצה קש די דין, און סבלודאי פסיזאפה ודאי תורה איתא גדלי איתא גדלי. אהתא פקאי שאיתא נדילת, און איפסטטוס גרשניק נדי בוג. אני אתקבל תרבי. רזנית סמאש דו תה כתור איזה סלוז'ילי, היא פלוצה לי איך לב, פלוצה לי מאן פרה מבוז לי דומה. תה כתור את דז'נבלי חדית בולי אילימני אשתו בפלוצת עתת חלב. היא פעט מואטי נזבה עץ הגרשניקי, אתי נזבה עץ הפרבדניקי, את זוויסית, עוד אורא ואין איך אוברנסטי, אורא וין ביטחון ואף סביש נבו. תלו די כתורי פולנסטי, פלגליסט, נפסיביש נבו. תלו די כתורי פולנסטי, אוברלי, איך סרצה, לובוי מומן סמנניה, אי ניה פירי ז'וולי, ויש את שם, מושנה פירי ז'וויית, עניבילי אוברניה ואף סביש נבו. בוגים סקזל, ופלגייטיס נמיניה, ואת פז'לסטה. חלב פרמבוז לדביר. תקתורי סמנניה אישי תקתורי נוטש חרשוס כזה לאוי פסוס הקונצלסה מיושע סביבוניה פייל יווה סמן שתוס נמי בודית זבתרה שתוס נמי בודיה מיה סבתרה אז כזה על בגוקי תביאה יסמנניה אישי תקתורי בבשניה פלגליס נפסיב איש נבו ענית שנבליה מנגה טרודיצה פקס אבירה לי כלב ניבסת עטמנה סביבוניה שנידין מה קרה? תועיסט רבה גברית נמתק Иногда может быть человек, которого внешней, не можем сказать, он праведник. Он религиозный еврей, он учит Тора, он молится каждый день, он соблюдает все заповеди Тора. Но у него не хватает очень основной вещи – полагаться на Всевышнего. На самом деле, полагаться на Всевышнего – это очень тяжелая работа. Это очень тяжелая работа, работать над собой, полагаться на Всевышнего. Что это значит? Это не значит, что я не должен работать, я полагаюсь на Всевышнего. Нет. Каждый должен делать, создать сосуд на получение благословения Всевышнему. Но Тора учит нас, когда ты создаешь этот сосуд, когда ты делишь свою работу, ты не должен переживать, получится у меня или не получится. Как это будет? У человека всегда появляется миллион сомнений и вопросов. Это правильный шаг, это неправильный шаг. В таких случаях всегда надо себя говорить, נמנוש קנדה אסתה ואת נפסי וישנבו, אוזנייט שטושטון דלית. יש לי עונשול אביספיצ'ניה, מיליארדי לודי אבמיר, אמרו לי את הביספיצ' שווהייתי ביאפסי וישנבו. יפהט אמונס לתיחות שיש פלוצ'ית כלב איזניבס, פלוצ'ית מן ודיסי ביה קקתקתור הפלוצ'לית את כלב איזניבס פרמר וזדי דומה. פלגייסה נפסי וישנבו. לובבסקי רבן, איסקול קרא זופמינל, סלבה צ'טביורטל לובביסקי ורבא מי ונזבה עם רבא מהראש רבי שמואל שניארסון און ז'יל וגורד לובביץ שטעם אוני פחרוני. אונס כזל שטו פרנוסה פרנוסה הפסיד נשנותו כפרנוסה זרה בתק זרה בתקס כזל רבא מהראש פסיבוד נשנידין את הקקלב איזניבס את הקקמן. אמרו לי ביפת שמו Мы же, ман, мы ничего не должны были делать. Мы просто вышли из дома и собирали. Но чтобы достигать до парноса, надо трудиться, надо ходить на работу, надо заниматься бизнесом. Каждый, как он, находит свои проносы Сказал Ребе Мараш так, хлеб в наших времен, тебе кажется, что ты сам его зарабатывал. Тебе кажется, что ты такой умный, ты придумал новую идею и продал ее, и ты зарабатывал. На самом деле, ‫תושת תיזרבטה ויש פסיבות נשני דין, ‫את הניבסניה חלב. ‫תושת סמי ככנשי פרדקיפ פוסטניה סיני, ‫תושת סמי מפסיבות נשני דין. ‫את הניב ריזולטת נשת רוד, ‫אילינשי דסטיזניה, ‫את אפסיות אשתו נמדיות. ‫מבנה שהגלבה עקב, ‫מתשעתיים מברכת המזון, ‫הבלגסלוויניה פוסט לידי. שתומי נפיסנש, תומויש רבנו פריקה זה וייטנאם שתומי אביאזנב פוסט לידעת שתה את בלגסלוויניה עד בלגדרית צביש נבו זחלב כתור און אמדבל. ותלמוד נפיסנש, תופר ובלגסלוויניה כתורם יתשתה עם ברכת המזון את האוסתנביל מויש רבנו דלפקלניה כתורם בלב פוסטניה סיני. יאון נמס כזל שתה פוסט לתבושתו ועידיתי מן ודלז'נה עד בלגדרית צביש נבו יתשתה אתו ברכת המזון ספרה שווי צווה פרוס, את אטא בלגסלבניה בילה נחלה בזניבס. הפתשימו מי אטו בלגסטוויניה שתה עם סיטשס, כקדם מפלוצ'יים נחלה בזניבס, נחלה בזמלי, איזמלוי, כתורם יכושה עם שדידין. אט שתה יתלו בה וסקי וראה באטא דלת אבושתו במי פנימלי. שתו יכלב כתורם יעדים פסיבון נשנידין, את הנסע ממדלך לבזניבס. יקק מפלוצ'ים את הטחלב. נדבל המנגה טרודיצה שטה בדסטיגתיבו. נדבל המלאטרודיצה שטה בדסטיגתיבו. יבטקוי אורבי מי בו פלוצ'ים. יבטקי חרזמי רב. יבטקוי קצ'סטרה. תוז'סמא קקנשאי פרדקי קקדה פלוצ'ה לימן. זוויסית נאור אבין, נש ביטחון ופסיביש נבו. כקדא מי חודין נא רבותו אישרדסטיום, ניסתה לי סוטרה, בלשו אישמח בנה של עצו, מבלגדר נפסיביש נבו זה אישו עדין פרקרסני דין, מבלגדר נפסיביש נבו זה תושתו נס יזוז מוז'נסטי יבו סלוז'ית, אם היא דלה עם תושתו מידע ז'ני דלית, נו מפול נסטי פלגיים סננניהום שתו רזולטט בודית חרושי. תקדא איזבו שפה דרוגה בודית קרות קאיה, היא רזול тогда смотрите наши предки. Если у тебя много сомнений, тогда ты должен, ты должен, быть вообще трудиться, чтобы пособирать этот хлеб. Если у тебя средние сомнения, тогда тебе надо немного трудиться, чтобы найти этот хлеб. Но когда ты полностью полагаешься на Всевышнего, твой хлеб будет тебя ждать прямо на пороге твоего дома. Давайте, друзья, будем укреплять наш битахон. Полностью будем полагаться на Всевышнего. Будем жить счастливой жизнью, радостной жизнью. כגדה את סוסט ואת רדס תתתתתת וומנת כגדה יסמנניה. ונשך ורמיון יסבול שבפרושת שמטווית בודי שיעסו בנדלנה סברי אוקראינה פקאי שוני פניאטנה יסבול שבפרושת שמטווית נקוד דמי פלגיים סנד נפשי ואיש נבו מי ידלז'ני אי פסיבות נשני דין, ספולני וורנסטיס, תת סוטרה, סקזתי מוס פסיבה, רדה ועצה, רדה וצביה, רדה וצלני נשי סמיה, נשי דרוזיה, איססיידיה, פסיה נשי יפשינה, היא בלגדרייה אתו היא קרבכאי ורה, היא קרבכאי ביטחון, ניטושתה מפלגיים סנפסי וישנבו, און אטווי תיתנם. וסמי בלשייה ברכה היא בלגסלוויניה, דלקשדה ואתנז ופסרשתה ימונדה, וסמיך שירו כחזמירה. ספסיבה.